הבית ספר לא בסדר, מכל עבר צעקות ובהלה, הולכים לפתור את הכללה. הכל התחיל לפני 70 שנה, מה הביא את אברום לכזאת צנעה? את הכללה הטיל בי לרחם, ואנחנו כאן כדי להילחם, למצוא את נדם, להציל את המצב, להשיג כאן פתרונות. חברים וחברות, נותרו לנו רק 6 שעות. הבית ספר לא בסדר, מכל עבר צעקות ובהלה, הולכים לפתור את הכללה. אור ראשון ולחפש יצאו, כי לא את הכללה תראו מה הם מצאו. עברו מוסבא של נדף, הכל הפך ברור עכשיו. למצוא את נדב, להציל את המצב, להשיג כאן פתרונות. חברים וחברות, נותרו לנו רק 6 שעות. הבית ספר לא בסדר, מכל עבר צעקות ובהלה, הולכים לפתור את הכללה. אברום רוצה עכשיו לנקום, ביום ראשון יבוא היום, כך אמר והוא הבחין, להילחם בזומבים אם רוצים לראות